תראה איזה אחד בחר, רבי משה. בחר, אמר, אין לי מזל, אני נחס, אני נחס, אני נחס. לא הולך לי, אני נחס, אני נחס, לא הולך לי, אני נחס. אין לי פרנסה, אין לי זיווג, אין לי בחר, אני נחס, אני נחס, בא לרב הזה, בא לרב הזה. אני נחס, אני אין, אני נחס, אני נחס, אני נחס. יום אחד ראה אותו איזה צדיק אחד, היה מלאך השם. אמר לו, למה אתה אומר שאתה נחס? אמר לי, תראה, אני בן 40. אין לי עבודה, אין לי אישה, אין ילדים. אין נחת, אני משתגע, אני כבר לא יכול יותר. אמר לו, תשמע, אל תגלה לאף אחד. אמר לו, רבי איתי, יש יער. היער הפלוני הזה, בסוף היער, ימינה, כך עד הסוף למעלה. בלמעלה, כך טיפה טיפה למטה, שמאלה. אתה תמצא את התשובה. אבל, תנאי, אל תגלה לאף אחד, שלחתי אותך לשם, שמעת? אמר לו, שם נמצא? אמר לו, שם תמצא את המזל שלך, שם הכל הישועות, לך. הלך. מה זה הלך? רץ. מה זה רץ? ספרינט. מה זה ספרינט? אולימפיאדה. בדרך, אריה. נבהל. הסתכל על אריה, אמר לו, אריה, כפרה לך, גם ככה אין לי מזל, תעזוב אותי. באמא שלך, תעשה איתי מה, תעשה טובה. אני גם ככה, אין לי שום מזל בחיים, אין לי כלום, מה אתה רוצה ממני? אמר לה, אני אגיד לך את האמת, אני שאגתי לך, כי גם לי אין מזל. אמר לו, למה אין לך מזל? אמר לי, אני כבר שבועיים פה לא עובר פה שום חיה. כלום, רוצה לאכול, מת לאכול, מת מרעב. מה אתה אומר? אומר לו, כן, אני לא אני. מה אני אעשה? אתה כזה חמוד אתה, מה אני אוכל אותך? אמר לו. אמר לו, תקשיב, אין לך מה לאכול אותי. שמע לי, תשמח שלי. אני בדרך לאיזה מקום, אני אתפלל עליך. אני איך להושיע את עצמי, גם אני אין לי מזל, אני נחס של החיים אני. אני מבטיח לך, במקום שאני הולך, אני אבקש מהקדוש ברוך הוא, שימצא לך טרף. איך אני? אמר לו, וואלה, אחי, שיחקת אותה בהצלחה עליך. המשיך לרוץ! רץ, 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 פתאום יצאת לאחת אמרת לו, עצור! אומר לה, מאיפה באת לי? אומרת לו, אני עמדתי להתאבד. למה להתאבד צדיקה? כי אני כבר בת 40 ואני לא מצאתי את הזיווג שלי ואני גמורה ולא הולך לי ואני נחסית ואני... אומר לה, חיים שלי, אל תבכי, מה את דואגת? אני בדרך לאיזה מקום אני אתפלל עלייך. באמא יש מקום של ישועות, אני מבטיח לה, תעזבי אותי בשקט. לא, אני לא עוזבת אותך. אני לא יכולה יותר עם הלבד הזה. תקשיבי, אומר לה, עזבי אותה, תקשיבי לי. לא נשאר לך בלבד. אני כמה דקות פוגש את זה, לא יודע מה. אני... תזכיר את קבלי ישועה היום. מה אתה רגע? אתה מבטיח לי, מבטיח. תשבע, תשבע. כי את כף, כי את אימא של הכף. תעזבי אותי. עזבה אותו. המשיך. וואלה, עולה בהר, עולה, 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 כמו שהוא אמר לו, רק הוא אמר לו, ככה, זוכים למטה לי פה בשמאלה? הוא בא להר, למעלה, וואלה, פתאום, מה הוא לפני הלמעלה הזה? 5 דקות לפני, מה הוא רואה? עץ, עושה לו ככה עם העלים. לא אימא, למה זה? אומר לו, שומע? בוא, בוא לגזע רגע, בוא. אומר לו, מה? אומר לו, תעשה לי טובה. תחנן אליך, תעזור לי. אומר לו, מה יש לך? דיכאון, כבר שנת בצורת, לא ירד גשם. לא יודע, גם שיורד הגשם, אני לא מרגיש שהגשם מגיע לרגליים שלי, לשורש. תעשה לי טובה, תציל אותי, תעשה משהו, תביא כמה דליים תשפוך. אמר לו, מה, למה אתה ככה, למה אתה ככה? מה, למה אתה ככה? מה, אתה לא רואה שאני יבש? אתה לא רואה שאני עצוב? אתה לא רואה שאני כבר יבש? תרחם עליי. אמר לו, אני עוד כמה דקות הולך לקבל ישועה, אני אתפלל עליך. אמר לו, אתה מבטיח? מה, נשבע לך, שמידי, בי נשבעתי. טוב, לך, לך, עבוד, הערים טענים בחזרת את הענפים. ההוא המשיך לרוץ, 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 הגיע לגורקה למעלה, ירד למטה, שמאלה. התחיל לחפש. הלו, יש מישהו בבית? התחיל לבכות, מה, סתם באתי? חנן, הבטיחו לי ישועה, אני לא יכול יותר, מה אני ביקשתי? מה ביקשתי? פתאום, בני,
כמו במלך האריות, סימבה. שכחת, אה? לא, בני, אומר לו, מה? איזה נחיתת עול, איזה יום. אומר לו, בני, כן, מה אתה רוצה ממני? אמר לו, מה, זה אבא? אמר לו, זה אבא. אמר לו, מה אני רוצה, אבא? קצת פרנסה, קצת זה, קצת פה, קצת שם, קצת אישה, משהו, משהו, מה, אני כבר, אני מרגיש מנחוס, אני חי, זה, עד שמצאתי אותך. אומר לו, מצאת אותי, הנה אנוכי עומד לפניך, לתת לך את כל מבוקשות לבך. אמר לו, אבא, זהו, אני אקבל. אמר לו, ודאי, ודאי. אמר לו, טוב. אמר לו, כל אשר ביקשת, בלכתך בדרך, לו יהי. אתה תראה, אתה תקבל. אמר לו, אבל רגע לפני שאתה הולך, אתה זוכר את השלושה שעברת בדרך וראית? אומר לו, כן. אתה זוכר, אדר צדיקה, מה אתה הבטחת להם? אומר לו, כן. אז יש לך פה שלוש מעטפות. לעץ, לגברת ולאריה. תן להם ושיקראו לך. אמר לו, אבא, תודה. אמר, רוץ למצוא את משעלות לבך. נעלם. הוא אומר, אלא, אתה פוגש את העץ, אומר לעץ, העץ, אל תשאל איזה מזל, אני רץ לאושר. אומר לו, נו, ומה איתי? אומר לו, כן, באתי לך מעטפה, כפר עליך, כך תקרא את זה מהר, כי אני חייב לרוץ. העץ פותח את המעטפה, קורא, אומר לו, נו, מה כתוב שם? לא נמהר. אמר לו, השם יתברך, כתב לי מכתב, אתה יודע מה הוא כתב לי, מה? אתה יודע למה אין לי מים מתחת לרגליים? למה אין לי מים בשורשים? למה? אומר, כי יש מטמון גדול שמסתתר תחתי והוא חוסם את ביאת המים. ואם יבוא אדם ויחפור ויקח את המטמון, יזכה במטמון ואני אזכה בביאת המים. אמר לו, תקשיב, כפר עליך, אין לי זמן לחפור, עזוב אותי, רץ! את מי הוא פוגש? את הגברת? אמרת לו, נו, פגשת, היית, ביקשת, משהו? אמר לה, כן, תעשי טובה, אני רץ לאושר. יש פה מכתב שהשם נתן למלך, תקראי אותו, תקראי מהר, הוא אומר לה. היא פותחת את המכתב ואומרת, זה אבא, שתדעי לך, שלחתי לך את זיווגך היום. את זה שתפגשי ראשון, וזה שיבוא ראשון היום אלייך. תדעי לך שאיתו את תהיי מאושרת. וזה יהיה השלמות שלך, והזיווג משמיים שלך, ויהיה לכם בכל, מכל, כל. והוא קורא את זה ואומר לה, טוב, מה את רוצה ממני? מה אני אשם? יבוא לך, ביי, רץ! רץ, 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 רץ. מגיע להתחלה, כי מדמו עומד לו אריה. אומר לו, כפר, מה נחלה, שכחתי אותך, אני עוד שנייה באושר שלי. תעשה לי טובה, קח את זה, תקרא מה השם רצה, זה משהו ממנו, זה לא ממני. קח את המכתב, פתח, אריה קורא. עם זה שהגיע אליך, הגיע אליך, סימן שהוא דיבש. בתיאבון תאכל אותו. השתבח שם טוב שהבנת היום בכל זאת, זה יכול להגיע גם מחר. רבי איתי, הקדוש ברוך הוא מביא לך סימנים! תחפור, יש מטמון! לא, אני רץ. הקדוש ברוך הוא הביא לך את האישה! יהיה לך איתה הכל בכל מכל כל! לא, אני רץ. לאן אתה רץ? אתה רץ לאריה. אומר המדרש ככה, רוב בני אדם. מקבלים מהקדוש ברוך הוא סימנים. מקבלים מהקדוש ברוך הוא פקסים. מקבלים וואטסאפים, אס-אמסים, סימנים בדרך. לאן אתה רץ? אתה רץ למקום שיוכלו אותך גובה עריות. כמה אדם צריך להבין מה אנחנו בעולם? כמה צריך למצוא את הקודשה בריחו? מה אומר הקדוש ברוך הוא? תפתחו את העיניים. תפתחו את העיניים. אני כאן. גם כשאתה לא רואה אותי, אני כאן.
אין אחד שלא יודע שאני כאן. יש פה אחד באבן יהודה, בשיעור הזה שלא צריך את הקדוש ברוך הוא, שלא יודע שיש הקדוש ברוך הוא, שלא בוחר לקדוש ברוך הוא, שלא חסר לו משהו מהקדוש ברוך הוא, שלא עובר איזו טלטלה בנפש, טלטלה בחיים, איזשהו קושי, איזושהי, אומר הקדוש, אני, קרא לי, חפש אותי, תבקש אותי, אני מביא לך סימנים, תבין אותי, תבוא אליי, תהיה שלי. ואנחנו מתעלמים, עוברים דברים ועוד דברים ועוד דברים, עוברים סימנים ועוד סימנים, מתעלמים. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא יביא לך סימן, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא קצת מציק לך, תבין, הוא רוצה אותך. אתה תאבד אותו, תאבד את עצמך. אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם לחם, תנו לי פרוסה. אני נותן לכם כיכר לחם, מה אני מבקש מכם, פרוסה? לא תתנו לי? מה אני נתתי? נתתי לכם הכל. נתן לכם חיים, לנשום, לחיות, ליהנות. מה לא נתתי לכם? הכל. תנו לי קצת. אל תפספסו אותי.